המכונה המתמרנת על כל המרכיבים שלה, על כל המרכיבים שלה, חיל האוויר שעושה עבודה מולה, חיל הים, המודיעין שזורם פנימה, עזבו, בואו, מערכת צבאית, אמתנית, למי שלא האמין בה. עכשיו, אתה קודם שואל את עצמך איך ההישגים האופרטיביים יביאו אותנו יותר קרוב להשגת מטרות המלחמה, ולהמשיך ללחוץ על האויב, להמשיך להרוג אויב, להמשיך להשמיד אויב, להמשיך להרוס אויב, ותזכרו, היא מערכה רב-זירתית ויש לה עוד הרבה חודשים קדימה. ועכשיו, היכולת להשמיד חמאס, לשחרר שבויים ונעדרים, לאפשר חזרה, זה חתיכת עניין.